פילי שלח אותי, אתה זרזיר? אתה לא זרזיר? אני כן זרזיר, אבל אני ישן. או ליתר דיוק, ישן. אז לחזור אחר כך? לא, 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 לא. להפך. תעשי לי טובה, תישארי. אני צריך מישהו שיגרש פה את הזבוב, שיחליט להתעסק איתי אישית ולא נותן לי לישון. אכפת לך? מתי שבא לך, תרגישי חופשי לתת יד. אבל אין לי. הלו, אין זה משפט שלי. נו, קדימה. נו, הזבוב עדיין פה. בונה! את בסדר? רק לילדי יס, שרת צוצלת, עונה חדשה. עכשיו בערוץ זום, ב-YES VOD.